בוא נמונה, בוא נמונה. אבסי על הגם דויין הנאוי פחשן, בר טלפוני יאום, אולה שוי כך, אולה שוי, יודם בו. שעל הגם בי אני אסור בי את האחת המואר הבדוע מעצב יגע גורן. מניש בי המגי בר הגם המואר גר פי אנסאו בסמיין שיגע, שעל הגם מני ברדבוי בו שוי באשה. בואו צ'ין ברעו דבאשן, ככה ג'אן ג'אוגי חוש, חוש מנטו זה לא יודע אנשין ופעסי ישגן. מה מניש לדה סיוואר גר דמייה בשלוסי יגע בי המגם דעמים העמילי בויו. בלעד שי באשה. חום נבי, ככה חום נבי, עשם את טלפון בו ביסוני המפקיינה, גם ביסוני המפקיינה. אשי בי המושטף ראשי, שאלה גם טלפוני בו, כאילו הדעני עתו את הדרו זעיף יקין העשירין, פנצ'י גרו בלודיה, אשי בי המתעני, פצוחוארו, פצוחוארו, שאלה קעדר מי אמני ברדות אחוארו, שאלה גם המושטי שרו מרי דענה, ולו נעתנה, וכם הרבו בגריז. יק טלפונים כרבו הולר בו סאמן זנגנה. בבא אשי אביים לבי. שיהיה לכם דוקן כי זכם למנתיך סנאייך סאמן זנגנה. חרבה צעקת ופנטול אותו חי לגלה כרדם. אשי אביים יהיה אמי לקרטונה. ותמה בסאמן חר חמים בו לא קרוע. אמנה הרזן בו הרקרעתם נקר. אתם באשעונה הרזן הלירה. אמיש מני נעדו ולא אשיה. בעשו נעמה פקיענה.